יופי. דימונה, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. השיעור הזה כולו, קודם כל תודה לקדוש ברוך הוא, שזיכה אותי להגיע לדימונה לפחות פעם בחודש. ושליחים נאמנים לו, ואני רוצה להגיד לרוני המתוק שיושב מולי, תודה על כל הפעולה והעשייה והנתינה, ועל הלב הגדול הזה שדואג שנהיה פה כדי גם לחזק וגם להתחזק ביחד בשיעורים האלה. אז באמת, לכל מי ששייך, עוזר, חלק מצור המתוק, הבן שלך שלא כאן היום, כל השיעור הזה יהיה מוקדש לרפואה שלך, איריס, לרפואת הנפש והגוף שלך. השיעור הזה הוא מתנה מכל מי שאוהב אותך, בן שכאן, בן שלא כאן היום, שפשוט רוצה שיהיה לך קצת שמחה בלב. אני לצערי, ואני אומר את זה בצער גדול, אני מגיע לאחרונה להרבה בתים של אנשים שקוברים ילדים. לידי חשב צחי, שממש לפני חודש, אפילו פחות, ב-20 לשישי למניינם, יום שלישי, היינו אצלו בבית, לעילוי נשמת הבן שלו שהוא קבר, והיום זה לעילוי נשמת הבן שלך שאת קברת. ואני רוצה להגיד לך משהו. אני רוצה להגיד לכולכם משהו. זה לא שיעור על אמונה וביטחון, לא. את השיעור אמונה וביטחון דרשתי אצל צחי בבית. זה שיעור על היום שמביא אמונה וביטחון. זה אם נשמור על היום הזה, יהיה לנו כוח להישמר ושיהיה מי שישמור עלינו. את השיעור הזה אני מביא אותו היום, לאחר שהייתי צריך לדרוש אותו אתמול באור יהודה, ומעט השם לא הספקתי כי השיעור היה מדהים על מה שדיברתי בנושא אחר. את השיעור הזה אני דורש פה היום למען איריס. למען שאני יודע שהשיעור הזה יעשה טוב לך. למען ייטב לך בעזרת השם. למען ייטב לכולנו. כי יש יום אחד בעולם ששומר על כל העם הזה. זה יום הקדוש. זה יום השבת. שבת, אומר רבי נחמן, זה יום שמביא על האדם אמונה. זה יום שיש לו מסוגלות להביא לאדם כוח להאמין. אני בדרך כלל לא מדבר על החיים הפרטיים שלי והאישיים שלי אף פעם. אבל יש דברים, ברוך השם, שלפעמים אני משתף את הקהל כדי שגם הקהל יתחזק ולא יחשב שיושב מולו פה איזה מישהו שהכל עובר לידו בעל הנלן והכל טוב לו. לא, לא הכל טוב, אבל הכל לטובה. אני חי את זה תמיד, שלא הכל טוב, אבל לטובה. ואני רוצה להגיד לך משהו. אני אדבר על היום הזה היום באריכות, כדי שנעריך את היום הזה ונלמד על היום הזה, כי כולנו יודעים ששבת זה יום אחר מימים אחרים. אפילו שאת אומרת ומזכירה את היום הזה, את לא אומרת אותו כשאר הימים. שאני אומר ראשון, שני, שלישי, אז אני גם אומר רביעי, חמישי, שישי, אבל אז אני לא אומר שביעי, אני אומר שבת. אני ביום הזה נותן לו מהות אחרת. ליום הזה יש משמעות שונה. היום הזה הוא שונה מכל הימים, כי כל הימים הם חול, אבל שבת זה קודש. כי יש שמרה שבת, אל ישמרני. יש יום אחד ששומר על האדם ביותר. היום הזה שהוא כוח העם היהודי. הוא היום שאם אתה שומר עליו, הוא ישמור עליך. ואני רוצה להגיד לך משהו שלא הרבה יודעים. לא הרבה העזתי לדבר על זה בשיעורים שלי. היום אני בפניכם, יהיה פה עורך שיעשה עבודה טובה, אני קצת מעז. אני עברתי שנים מאוד קשות. ועברתי שנים שאת לא חולמת. על רגעים שנכנסתי לשיעור וחייכתי, ורגע לפני במשך שעות בכיתי. ועברתי את זה, ואני עובר את זה. ובימים שידעתי שהקדוש ברוך הוא לא ישכח אותי. והייתי חי בכזו אמונה שאני לא יכול לתאר לך אותה. אמונה שאי אפשר לתאר אותה במילים. זאת אומרת, הייתי אמור לפי הטבע להישבר, להתרסק, אבל אני אגיד לך מה, האמונה החזיקה אותי. הילדים שלי החזיקו אותי. הסביבה שלי החזיקה אותי. והקדוש ברוך הוא, בזכות יום אחד שאני שומר, שרבי נחמן אומר, מי ששומר את השבת, השבת שומרת עליו. וזה לאו דווקא במחשבה שאת אומרת, איזה צורת שמירה. השמירה הכי גדולה לאדם זה שהוא חי באמונה. זה שמירה הכי גדולה. כי לא משנה מה קורה איתו, הוא מרגיש שהוא שמור. הוא מרגיש שמישהו שומר עליו ומגן עליו. וזה מי ששומר שבת. הקדוש ברוך הוא, אומר רבי נחמן, מחדיר בו אמונה. אמונה תמימה. תאמיני לי.
אני אומר לך, אני עברתי ימים, לא, אני לא יכול להשוות את זה לסיטואציה שלך ושל צחי. חס ושלום, אני לא משווה. לא משווה את זה. אבל אני רוצה לדבר איתך על יום שגורם לאדם להאמין. יום שגורם לאדם לחיות באמונה. איריס, אם את תחי אחרי השיעור הזה באמונה, ואת תביני איזה יום גורם לאדם לחיות באמונה, ויהיה לך את הכוח של ההבנה מה זה יום השבת, אני מבטיח לך, עם כל הקושי על העבדה שאיבדת בן, אני מבטיח לך בתור קטן, בתור בן לאמא, אני אומר לך את זה באהבה ממני אלייך, שיהיה לך כוח לעבור את הקושי ואת הימים הקשים שאת עוברת. אני נכנסתי לפה לפני פחות מחודש, וראיתי אותך שבורה וגמורה פה עם כאבים בגוף. אני לא מראה חולשה. אני לא אוהב להראות חולשה. אנשים שאתה מראה להם חולשה, הם דורכים עליך. הם לא אוהבים לראות אנשים חלשים. אבל אני חושב שהגברת הזאת הייתה פה. ואני אומר לך שגם שיצאתי מפה בכיתי. גם שיצאתי, תוריד את זה בעריכה. לא. אגב, בגללי, בואו אולי ניתן לך לשמוח בשמחה של הילד, ובעזרת השם אנחנו נשמח איתכם. אני מבקש מך... אני מבקש מך דבר אחד. אחרי השיעור הזה, תתחזקי באמונה. אם יש משהו שקשה לי לראות, זה אנשים קוברים ילדים. אני לא עומד בזה. אני מאוד רגיש לזה. אני... תוריד את זה בעריכה. ואני באמת יצאתי באותו יום מכאן, והדמעות לא הפסיקו לי. אני מכיר אותך. הקדוש ברוך הוא הכיר בינינו בלי שהכרתי אפילו את הבן שלך. ככה, באותו יום שבאתי לפה ויצאת מהמסעדה. ובאמת אני אומר לך, תחזיקי חזק באמונה. אחרת, לא רק איבדת בן, הבנים שלך יאבדו אותך וזה יהיה קשה להם. אני אומר לך, מהחיים שלי, החלטתי בחיים לפעמים לוותר על דברים מסוימים, להגיד, היה, מת. לא בוכים על חלב שנשפח. דוד המלך, אמרו לו, הולך למות הבן שלך. יודעת מה הוא עשה? הוא התפלל, הוא צם, הוא התענה, הוא נקרא, הוא לא אכל, הוא לא ישן. אבל שבאו, בישרו לו, הבן שלך מת, הוא הלך, התקלח ועשה סעודה. אומרים רבותינו, לא הבנו, מה הדבר הזה והיפוכו? שהיה הבן שלך חי, היית צריך לאכול, להתקלח, עכשיו שהוא מת אתה עושה את זה? אמר דוד המלך, כל עוד הוא היה חי והיה אפשר להציל, התעניתי, ישבתי, התפללתי, לא אכלתי, זעקתי להשם, עשיתי תעניות, עשיתי צומות, זעקתי, התפללתי, אבל אחרי שהוא מת אי אפשר להחזיר אותו, מה, גם אני אמות? אחד הלך, גם אני אלך? אי אפשר להשיב אותו. אז אם אי אפשר להשיב אותו עכשיו, אני אקום ויתחיל את החיים מחדש. ומהחיים מחדש נכנס לחדר עם אשתו והביא את דוד המלך. הביא את שלמה המלך. שלמה המלך נולד מזה. שדוד המלך היה חי בכזו אמונה. אם יש סיכוי להציל, אני עושה הכל להציל. אבל אם הדבר, אם אין סיכוי להציל וזה הלך, הלך אני חוזר לחיים. וזה מה שאני מבקש ממך היום. תחזרי לחיים לא רק בשביל עצמך, בשביל בעלך, בשביל הילדים שלך שאוהבים אותך, שדואגים לך. צור יום ולילה לא ישן בשבילך ובגללך. אוהב אותך אהבת נפש. אני בטוח שכולם, אני לא מכיר אותם. אבל אני אומר לך, אני מקווה שאחרי השיעור הזה, מקווה שאחרי ההקדמה של השיעור הזה, תקימי את עצמך, תרימי את עצמך, תהי חזקה, ותדעי היום אחרי השיעור הזה, שיש יום אחד שמחדיר ביותר ביהודי אמונה, וזה יום השבת, שבת המלכה, שבת הקדושה, שבעזרת השם, אחרי השיעור הזה נתחזק לגבי היום הזה, נתחזק באמונה, נתחזק בביטחון, ושתדעי לך, תמיד תהי חזקה. תמיד תהי חזקה, בשביל עצמך ובשביל אלה שעדיין סביבך שצריכים אותך ואוהבים אותך.
בסדר? ואני אומר לך, באמת, באמת, אני תמיד אומר, אותי הקדוש ברוך הוא לא שוכח, לא שכח, לא ישכח. למה אני בטוח בזה? כי אני אף פעם לא שוכח אף אחד. כל מי שבא אליי, צריך ממני איזה עזרה, אני ראשון לעזור לו ולתת לו. איך אני מחנך את הילדים שלי? אני תמיד אומר להם, תדעו לכם, לא לוקחים איתנו כלום, דבר אחד לוקחים איתנו. מה שעשינו ועזרנו לאחרים זה תמיד יישאר שלנו. אנחנו בעולם הזה זמניים, עוד יום, יומיים, שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, 120 שנה שעוברים בשנייה, אנחנו עפים מכאן. השאלה לא מתי הלכנו, מה לקחנו איתנו כשהלכנו. אז גם בזה אני רוצה לחזק אותך, שיש ימים קשים לאדם, כל אחד עובר את הקושי שלו, אבל ברוך השם יש לידינו אנשים טובים, יש לידי אנשים טובים, אצלך יש אנשים טובים לידך, כולם מקיפים אותך ואוהבים אותך, איריס. אני לא פעם ולא פעם רואה איך כולם סביבך דואגים לך. הילדים שלך מטורפים עלייך, את האור, את החיים שלהם. תמשיכי לשמור על עצמך בזה שאת אוהבת אותם, תשמרי על עצמך ביותר. קהל קדוש, דימונה, אומרת התורה לכל מחפשי הסגולות, הקמאות, הבאבות, הברכות, לכל אלה שרוצים לדעת מה יהיה מחר, מה צופן לי העתיד שלי, כל אלה שאומרים ניקח אותי, אולי ירשום לי, אולי יגיד לי, אולי יראה לי, אולי ייגע לי. אומרת הגמרא, בורים ועמי ארצות, כופרים בקדוש ברוך הוא שהולכים לבשר ודם, ולא למי שברא אותם, ומי שאמר והיה עולם, שאין סגולה טובה יותר למי ששומר את השבת, שהיא מקור הברכה, שהרי גם אם תרוויח מיליונים, השבת זה כמו כוס. יכול להיות כוס מאוד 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 רחבה או קטנה. השבת זה הכלי המבורך, כלי מחזיק ברכה. שבת זה כל הכלי הזה שמחזיק לך את מה שאתה מרוויח ומקבל. אבל אם אתה מחלל את השבת, זה כמו חלל חור בכוס. כל מה שהכנסת ייפול. יש לדעת, אומרים רבותינו, שבת זה כלי מחזיק ברכה. כל מה שהבאת, כל מה שקיבלת, כל מה שהתפרנסת, כל מה שהרווחת, אתה רוצה שישמר לך וישאר לך? תשמור על השבת שלמה. שבת זה כמו איתום. שבת זה כמו דבר אותם שאי אפשר לחדור דרכו. אבל אם חיללת שבת, עשית חור בברכה, בבריכה. ובריכה שיש בחור, כל המים נשפחים החוצה. אם לא תשמור את השבת ותחלל, יהיה לך חור, יהיה לך חלל גדול. ולא משנה מה תכניס, מה תנסה, מה תביא, מה תנסה לשמור, זה יצא החוצה ויברח לך. אומרים רבותינו, לא צריך לחפש סגולות בחוץ. יש סגולה אחת, שהיא הברכה הגדולה של העם היהודי. והברכה הזאת היא יום השבת. איך אנחנו שרים בערב שבת? לך דודי, לקראת קלה, פני שבת נקבלה. מי שרוצה לסגולה לחיים שלו זה יום השבת. שמירה על היום הקדוש הזה. אומר רבי נחמן, מסוגל היום הזה להכניס לאדם אמונה תמימה, שאפילו נגזר עליו מימי הבריאה, מיום היוולדו, ניסיונות קשים וגזרות קשות, ואין כוח בלבטלן, אי אפשר לבטל אותם, זה חייב לבוא עליך. יכולה השבת להביא כוח באמונה עד כדי כך שיהיה לו קל הניסיון הזה. זאת אומרת, נגזר על בן אדם לעבור משהו, הוא אמור לעבור משהו, המשהו הזה אי אפשר לבטל אותו, אבל איך אני יכול לעבור אותו אם הוא כבר מגיע? בזה שאתה תשמור את השבת והיא תכניס בך אמונה עד כדי ככה שלא משנה מה תעבור ויעבור עליך, יעבור ממך. יהיה לך קל לעבור אותו. מי מסוגל לזה? יום השבת. לכן כתוב, לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. אתה מחפש מקור. כל אחד שהולך לנות מותגים, מה הוא מחפש? אחד שמעריך את עצמו ויש לו כסף, הוא לא יקנה סופר קופי או מזויף. מה הוא קונה? מותג מקורי. למה? אני רוצה את המקור. בכל דבר אדם רוצה מקור. היום נלחמים על הבינה המלאכותית הזאת, כי היא אבון פלילי חמור באנושות. זה הולך להרוס את כל האנושות. אז היום כבר הולכים להיות תביעות על זה, ויש מדברים על זה, שזה הולך לגמור אנשים. יש בינה מלאכותית, כבר לא צריך קול של אדם. יש קול של בינה, הוא יביא את הקול שלך. אחד על אחד, בלעדיך. אז היום מה אנחנו מחפשים? מחפשים את המקור.
כל דבר בכם אתה מחפש מקור, להיות מקורי, להביא את המקור, מקור מים חיים, להביא מהמקורות. גם המים, מאיפה הם באים? יש להם מקור. אדם, לא דומה, אדם שותה מאיזה ברס בקושי מוציא לזה שיש לו באר מים, שזה המקור מים. יש לו את המקור. אז אם אתה רוצה את מקור כל הברכות, לא ענפים של ברכות, לא עלים של ברכות, את השורש והגזע של כל הברכות, אומרת התורה, לקראת שבת, לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. אתה רוצה ללכת לאנשהו לקבל ברכה? רוצה ללכת לאיזה רב לקבל ברכה, רוני? רוצה להיות בחיים עשיר, צדיק, מבורך? לקראת שבת, לכו ונלכה. לך לקראת השבת. תבוא לקראת השבת. תעשה הכל למען השבת. תשמור את השבת. למה? כי היא מקור למה? היא מקור לכל הברכות. היא מקור הברכה. היא מקור האמונה, אומר רבי נחמן ברסלב. הרמב״ם כותב, הרמב״ם הקדוש כותב, מעיין כל הברכות. זאת אומרת, יש לך מים, יש לך מקורות מים, יש לך, אני יודע מה, גפן, יש לך בירות, לא יודע מה, כל אחד ומה שהוא אוהב לשתות. אומר, אם יש משהו טעים לשתייה ששומר עליך ביותר, זה השתייה של יום השבת בקדושה. שהיא כוללת את כל מעיין כל הברכות, כל לגימה בשבת, כל שתייה שאתה שותה בשבת, כל קידוש שאתה עושה בשבת, כל רגע שאתה לוגם בשבת, מתוך שמירת שבת, אומר הרמב״ם, זוכה אתה למעיינות שלמים של שפע וברכות. למה? שבת זה יום שאין כמור בעולם. תראה את המוסלמים. לקחו את השבת שלהם, עשו אותו ביום שישי. הנוצרים לקחו את השבת שלנו, עשו אותו יום ראשון. הם יום ראשון לא יוצאים לעבוד. המוסלמים יום שישי לא תוציא אותם כמעט לעבוד. והעם היהודי שבת יוצא בכיף לעבוד. היום שלך, היום שמתאים אותך, היום ששומר עליך, היום שמתאים לך את הסוללה לכל השבוע, יום שאפשר לנוח בו, לישון בו, לאכול בו, יום מבורך וקדוש. אנחנו עושים ממנו יום חול, נוסעים באוטו, מדליקים סיגריה, נוסעים לטיולים, עומדים בפקקים, מזיעים, הולכים לים. יש לך ימים אחרים ים, ויש לך ימים אחרים לעמוד בפקקים. יום השבת, שבת, וינפש. כל אלה שעייפים כל השבוע זה כי הם לא נפשו בשבת. כך כל יהודי שנופש בשבת, באמת נופש בשבת, כמו שכתוב בהלכה, שומר שבת, הוא מרגיש שכל השבוע יש לו כוח, ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. יש לו כוח לכל השישה ימים. ספר לכם משהו יפה. אחד הגמרות הכי יפות בתורה הקדושה שלנו. אמר רבי חייא בר אבא, אומרת הגמרא, פעם אחת התארחתי אצל איזה בעל בית בלודקיה. מספר, התארחתי אצל מישהו, רוני. היה אמורה קדוש, כן. הוא אומר, פעם אחת התארחתי אצל איזה מישהו. היה עשיר גדול. עירח אותי, עירח עוד אנשים. כתוב, תכף לתלמיד חכם, ברכה. כל מי שמכניס הביתה תלמיד חכם, באה לו הברכה. למה? ספר תורה בתוך הבית מדבר. אז יש לו ברכה בתוך הבית. ככה אומרת, תכף, אפילו אתה מדבר עם איזה מישהו, שהוא תלמיד חכם, שאהוב אצל השם, אוטומטית נכנס בך משהו, משתנה לך היום, הופך לך היום. למה? אם יש ברכה בעולם, זה תלמידי חכמים. למה? מרבים שלום בעולם. הם עושים שלום בינינו לבין השם, הם עושים שלום בינינו לבין עצמנו פה. זה דבר קדוש, תלמיד חכם. ספר תורה מהלך על שניים. אומרת הגמרא, אומר אותו קודש קודשים רבי חייא בר אבא, אומר, והשתבח שמו לעד, הייתי אצלו בבית, באתי אליו לשבת. הוא אומר, התיישבתי, איזה שולחן, רוני, זהב, עטרות, מה לא היה שם? איזה משקל, הוא אומר. הגמרא אומרת 16 בני אדם היו צריכים להגיע ולהרים את השולחן כדי להזיז אותו. זה המשקל שלו. וכולו היה מזהב, וכולו היה השתבח שמולד. ואז היו גם כיסאות. הוא אומר, וכל הכיסאות עם אבנים ופנינים וזהב וידיות ואימאלה. הוא אומר, לא ראיתי דבר כזה.
אומר, ואז הגיעה המנה הראשונה, איזה שפע. ואז המנה השנייה, איזה שפע. והמנה השלישית, והרביעית, וככה מגיעים מנות אחר מנות. הוא אומר, בשפע כזה מטורף, אני לא יכול לתאר לכם. אומרת הגמרא, שאל אותו את אותו עשיר, אמור לי, שבת שלמה עשיתי אצלך. אמור לי רק דבר אחד, מאין כל השפע הזה, ולא שאני עליך. אני לא חס שלום, עין שלי עליך. אני לא חס שלום אומר, וואי, למה יש לו ואין לי. לא, אני שמח שיש לך כזה שולחן, כאלה כיסאות. יש לך כזה רוח, כזה כמויות של אוכל. רק אמור לי, אחי היקר, מאין זה העושר לא זכית. אמר לו, אספר לך. אין לי מפעלים, אין לי חנויות, אין לי וול סטריט, אין לי מניות, אין לי מגדלים, אין לי. יש לי דבר אחד. כך אמר לו. אומר, קצב הייתי כל ימי חיי. הייתי קצב. מתעסק עם בשרים. אומר, וכל בהמה נאה שהייתי רואה, הייתי רואה בהמה יפה, רוני. הייתי רואה איזה טלה יפה. הייתי רואה כבש בן פורת יוסף. הייתי רואה פרה יפה. הייתי אומר, זאת לי למען לארח לכבוד שבת קודש. הייתי אומר, זאת אני שם בשולחן שלי ושל האורחים שלי לכבוד שבת קודש. אומר, וזיקני הקדוש ברוך הוא, שכל שבת קודש הייתי מפריש מעשרות מכספי למען השבת. הייתי נותן מה שאני מרוויח כספי מעשר, ומה שאני מרוויח הייתי מפריש רק לשבת. מה מעשר למה שמגיע לאחרים נותן. אבל לקדוש ברוך הוא הייתי עושה איתו דיל. מה אני מרוויח? זה אני נותן 20% רק לשבת. מרוויח 100,000, 20% רק לשבת. שבשבת הזו אנחנו נתענג ואתה תתענג למעלה. כי אין יום שהקדוש ברוך הוא יותר מתענג ממנו, ממי שמתענג על יום השבת. שלא נברא כל העולם אלא בשביל יום השבת. דימונה. הרב מאיר קליין מספר שלפני עשרות שנים מישהו אמר לו, בוא, בוא, בוא תאכל אצלי שבת. בוא נעשה סעודה בשבת. בוא אליי. והוא כזה אמר, אני לא נראה לי שיש לו כסף לאותו אחד, מה אני אפול עליו שבת? אמר לו, בוא, בוא אליי, תעשה, אני, זה ישמח אותי. רק אני ואשתי עושים שבת, בוא אליי. אמר לו, תראה, אמר לו, אל תבוא. רק אם אתה בא, תביא עוד כמה, אפשר? אמר, מה עכשיו אני אביא עוד כמה? מה אני אביא עוד כמה? מה עכשיו אני אביא עוד כמה? אין לו לעצמו, מה אני אביא כמה? היה ידוע שהוא אחד שאין לו. מספר, הגענו שבת, רוני, מלא אנשים. חשבנו, הולך לצאת קצת לחם, קצת משהו בקטנה, כי אין לו. פתאום הוא רואה דגים, סלמון, טונה. היה באלה, אמר, וואו, טונה, סלמון, וואי, מאיפה, איך השיג? טוב, מגיע מנה שנייה, אסדו, צלי בקר, צלי כתף, צלי, צליל מיתר. השתבח שמו לעד. קינוחים, פיצוחים, אבטיחים, אננס, מלון מקסיקני, מלון תאילנדי, מלון מרוקאי, השתבח שמו לעד. אמר לו, תגיד לי, מה עשת את זה ככה לכבודי? מה, למה ככה? מאיפה? אמר לו, עוד לא הסתיימה השבת, שאל אותי אחר כך. טוב, אני אלך, מה איזה הביתה? אתה יושן פה אצלי, אמר לו. לא, אמר, מה פתאום? יש לנו בית רחב, שני חדרים. בית רחב, מה תישן? אתה וכל אחר, אל תדאג לי ולאשתי, אנחנו נסתדר. נאי, ישן, קם בבוקר תפילות. טוב, אמר לו, טוב, כנראה בבוקר נאכל איזה סעודה שם, בבית כנסת, ככה, קצת מה זה. ככה לבבות דג זה, כל מיני זה. אמר לי, חמוצים וזה, אמר, טוב, בסדר, כל הכבוד לו, מה.
חזרו בבוקר, ג'חנונים. אימאלה, מה זה זה? ואיזה אוכל, ואיזה שפע. ודגים מורשנים, ודגים לא מורשנים, ודגים מלוכים, ודגים מתוקים, ודגים בלי דגים. מה לא היה שם? וסעודה שלישית כזו. והוא אומר לו, מאיפה? ואז גם רביעית כזו, אומר לו, מאיפה? אומר לו, לפני שנצא, ספר לך. אמר לו, מה? אמר לו, תקשיב. אני אין לי הרבה כסף. אבל יש יום הכי אהוב אצלי בשבוע, זה השבת. ואני יודע שהקדוש ברוך הוא משלם על מי שמשלם למענו. ואני כל השבוע עובד, מדי פעם סופר סתם, מדי פעם דורש בהשכרות, מדי פעם הולך להלוויות, וכל הזמן שאני מביא כסף, חצי נותן לאשתי, חצי שם בקופה שנקראת שבת. כשאני מגיע ליום השבת ביום חמישי, אני פותח את הקופה, אוצרות. אני אומר לאשתי, כל זה לשבת. והיא מביאה גלידות, ודגים, ובשרים. אומר, אתה יודע מאיפה זה? מהקופה של שבת. הקדוש ברוך הוא, אם יש יום שהוא רוצה שנתענג בו, זה יום השבת. אם יש יום שהוא אומר לנו, בבקשה ממכם, אל תחסכו בו, אל תתקמצנו עליו, תענגו אותו, כי בזכות מי שמענג את השבת זוכה לאמונה. כי הרי מה זה שבת? שבת זה אמונה, אני לא עושה כלום, ויהיה לי הכל. אני לא תורח, אני כבר תרחתי, כל התורח בערב שבת, מתי אוכל? בשבת. שבת זה אמונה. כמה אתה מאמין שיש לך ביום הזה ברכה? כמה אתה מאמין שאם לא תעבוד ביום הזה, מה שהיית אמור להרוויח בו 200%, כל השבוע אני אוסיף לך 600%. כמה אתה מאמין? כגודל האמונה של האדם בעוצמת השבת, ככה גודל הכוח והאמונה שהקדוש ברוך הוא חונן אותו ושם בו. במה זה תלוי? יום אחד. שבת קודש. הזוהר הקדוש אומר, כל האור שיש לאדם והכוח שיש לאדם בכל השבוע, זה מהאור והכוח של יום השבת. כמה שבתות יש בחודש? דימון, רוני, כמה שבתות? אהוב שלי יש בחודש? ארבע? ארבע שבתות. לא יכול להיות חמש. מתוך חודש של 30 יום, למד ימים, לא יכול להיות ב-30 יום, נכון? ארבע שבתות. נכון? ארבע שבתות. מינימום ארבע, מקסימום ארבע. איזה יום זה השבת מכל הימים? במספר? שבע. שבע כפול ארבע? 28 באותיות כמה זה? חף חת, כוח. שבת זה כוח. הזוהר אומר, מי ששומר את השבת, נותן כוח לעצמו. מי ששומר את השבת, הקדוש ברוך הוא בכוחו שומר עליו. כי ישמרה שבת, אל ישמרני. אם אתה שומר על היום הזה, יהיה לי כוח לשמור עליך כל השבוע. זה יום השבת. אין יום שמשתווה לו, אין סגולה שמשתווה לו. לכן כל מי שרוצה לצאת מפה עם ידיעה אחת ברורה, מה ישמור עליי? מה יעשה לי שמחה? מה יהיה לי לסגולה? מה יהיה לי לברכה? זה יום השבת. כי יום השבת זה כלי מחזיק ברכה. מה שעכשיו הולך להביא כל השבוע, ישמר לי לשבת. כי ישמרה שבת. אני אשמור לך למען שבת. אבל אם תחלל אותה, כל מה שייכנס צחי, ייפול וילך. לכן קהל קדוש, כל מי שרוצה להתחזק במשהו פה ביותר, שידע, הרבי מקושניץ אומר, מי ששמח ביום השבת, ומגיע לשמחה בכל השבת, ולא מכניס בשבת רגע של עצב, לא תיכנס העצב, אפילו רגע אחד בכל ששת הימים. מי שיכול להיות שמח כל השבת, מי שיכול להגיע לדרגה של שמחה כל השבת, מובטח לו שכל השבוע יהיה שמח. זה עוצמת יום השבת. לכן, איריס, אמא יקרה, ששואלים אותי, איך אני יותר ידע על שבת? איך אני יותר יבין מה זה שבת? רבותיי, הבת שלי עכשיו עברה טסט. בשביל לעבור טסט, מה צריך לעשות קודם כל? לעבור מה? תיאוריה. אחרי התיאוריה צריך ללמוד מעשי ואז לעבור טסט.
רבותיי, בשביל להגיע למצב שאני אקבל רישיון לדעת מה זה שבת, צריך ללמוד הלכות, צריך לשמוע שיעורי תורה על שבת, צריך ללכת ללמוד מה זה שבת, צריך ללמוד מה זה הלכות שבת, מוסר שבת. שלושה דברים אומר הרבי הקדוש מקוצק, אומר, מי שרוצה לדעת על אופייה של שבת, על העונג של השבת, על ברכתה, על הברכה של השבת, על שמחת השבת, על העונג של השבת, שלושה דברים יקבל על עצמו, ללמוד מוסר על שבת, הלכות על שבת, והנגות על שבת. למשל, אצלי בבית, אנחנו נוהגים שבשבת אנחנו רק נהנים. איך נהנים? אוכל, שינה טובה, תפילות, לימוד, לא תמיד, בקטנה. הרבה מה? משחקים, דיבורים, צחוקים, נזכרים, מדברים על, מתייעצים כל השבת, שיחות. הבן שלי הקטן, מה? ב-12:30, מה? בוא נשאר ערים עד 4. בוא נשאר ערים עד 5. עכשיו זה אומר לו, די. זה מה אני התחלתי לעבוד, התחיל לעבוד ב-4 בבוקר, הוא קם כל יום. הוא אומר לו, די, אני רוצה לישון, די. הוא אומר לו, ליאור, אל תבאס, ליאור. בוא נשאר ערים עד 4, בוא. אומר לו, די. אומר לו, למה אתה ככה? שאתה רוצה, נשאר איתכם. אומר לו, כן, אבל... עד 4 בבוקר, צחוקים. ומשחקים, ודיבורים, ופירות, וישתבח שמולד הקדוש ברוך הוא לא מחסיר מאיתנו אף פעם שום דבר. תמיד אני מחזק את הילדים שלי. לא משנה מה עברתי בחיים קושי, ולא משנה כמה היה קשה לי, אף פעם לא חסר לנו כלום. ובשבת, השתבח שמולד, הפריזר מלא בגלידות, והמקררים בפירות וירקות, ובשרים, והכל מהכל יש. לא חסר כלום. למה? הקדוש ברוך הוא לא שוכח את מי שלא שוכח אותו. אמת לי אורוש. פעם הרגשת חוסר חיים של אבא? אהבה שלי. לכן, קהל קדוש, אם יש משהו שאני רוצה ביותר, שנתחזק בו היום בדימונה, זה יום השבת. תנפשו בשבת, תנוחו בשבת, תשנו טוב בשבת, תמלאו את הסוללה שלכם, תצחקו בשבת, תאכלו טוב בשבת, תטיילו בשבת, רגלי, איזה כיף, ערב שבת. סוף סוף אין טלפון, עם אח שימו של הטלפון הזה. איזה כיף, אין מסך, אין כלום. אין, אתה לא יכול שיצלצלו אליך, אתה לא יכול לצלצל לאף אחד. אף אחד לא יכול לבוא לך בטרון, נגיד לך, צלצלתי, לא ענית. אין, שתבח שמולד. חיפשתי אותך, למה לא פתח את הוואטסאפ? אין, מתה וואטסאפ עם אח שימו. מתה. איך זה נקרא? פייסבוק מתה? מתה, שתמות, אין. איזה כיף. רוני, שבת. איזה כיף אתה יושב בסעודה. כוס יין, ערק עם לימוננה. השתבח שמולד. אני אומר לך את האמת, אני לא שתיתי ערק. 40 שנה לא שתיתי ערק. הייתי רק מריח, הייתי לא יכול לשתות. היום? מה, קצת ככה טיפה עם לימוננה וקרח, השתבח שמולד. אז השתבח שמולד. איזה כיף. איזה תענוג. במיוחד שאתה יושב עם אנשים שאתה אוהב, עם אנשים שאוהבים אותך. איזה שמחה זה שבת. אין יום כזה. אתם יודעים, הגויים יש להם יום בשנה שנקרא Family Day. אני יום המשפחה. העם היהודי לא צריך Family Day. לעם היהודי יש Family Day כל שבוע. שבת. שבת קרתיה. שמאחדתי, ומחבקתי, וטובה היא, ונותנת כוח, וסגולה, וברכה, למשך כל מהלך השבוע של האדם. מי ששומר שבת יזכור, השבת תשמור עליו. מי ששומר שבת ידע, השבת ייתן לו כוח כל השבוע. ומי שמחלל אותה, עושה חלל, אפילו לא בכוס, קנקנים של הצלחה. כבר דנו בזה שהצלחה, בלי ברכה, לא שווה. כי אם אתה מרוויח 100,000, אבל אתה מפסיד 120, מי צריך את ההצלחה הזאת אם אין ברכה? תן לי להרוויח 10,000. אבל שנשאר לי עוד 1,000 עודף, סימן שאולי לא הצלחתי כמוך, אבל לפחות אני יותר מבורך ממך. שבת, אולי זה לא ההצלחה, אבל זו ברכה. ומה שברכה, זו ההצלחה הכי גדולה. שבת היא
ברכה. לכן, כל מי שרוצה ברכה בחיים, סגולה בחיים, רוצה שהשפע לא יברח לו, שלא יהיה פה איזה חור קטן שהכל נוזל לו. קבלו על עצמכם, כי יש מרה שבת, אל ישמרני. וכך השם ישמור על כולנו, ויכניס לכולנו אמונה, ביטחון, אמונה תמימה, ביטחון בהשם, יכניס בנו דעת, חוכמה ובינה, ייתן לנו כוחות כמו יום השבת הקדושה, וייתן לאיריס האהובה על כולנו, ייתן לאיריס היקרה שלנו, ייתן לה כוחות לעבור את הניסיון הקשה הזה, ויהיה לה קל, ותאמין באמונה שלמה, שעתידה היא לפגוש בבנה שיקום בתחיית המתים בזכות האמונה שלה. ועכשיו אני שוב חוזר אלייך. אומרים רבותינו בספרי הקבלה, כל מי שמאמין שיקומו קרוביו לתחייה על ידי שיעסוק בתורה, במצוות ובגמילות חסדים, ידע שמקרבת יום ביאת כמעט בנו, ביתו, או לא משנה מי שזה יהיה, קרוביו. אם את מהיום, תקבלי על עצמך לחיות באמונה, לחיות באמונה שהבן שלך במקום טוב, והוא יקום בתחיית המתים, ככל שתאמיני בזה יותר, ותתעסקי בזה יותר, ותשמחי בזה שהוא עתיד לקום בתחיית המתים, את תקרבי את יום תחיית המתים. שכל מי שעוסק בתחיית המתים, ובביאת משיח צדקנו, ודאי שזוכה לראותם. הוא יראה את זה. אפילו צדיקים שנפטרו, כמו הבעל שם טוב, שכל החיים חיכו לביאת משיח ונפטרו, ודאי שהם יקומו לראות את תחיית המתים. אז בן יגיע, בן לא, נזכה לראות. ואם את רוצה לזכות את הבן שלך ואת עצמך, להיפגש איתו שוב, אז תעסקי כל היום באמונה, תורה, מצוות ומעשים טובים. זה יהיה העסק שלך, לחיות באמונה. לא תחזירי אותו. לפחות אל תאבדי את מי שנשאר ולא את עצמך. רוצה להחזיר אותו? רוצה לראות אותו? תחיה באמונה שהוא במקום טוב. ובאמונה כזאת, שאם אני אחיה כמו שצריך, ועשה מה שצריך, ויהיה חזקה, ויאמין באמונה שלמה, אני עוד אראה אותו, ואתראי אותו. אבל תחיה באמונה. אמונה. רק אמונה. צחי, זה גם אליך אהוב שלי. זה גם אליך אהוב שלי. ולכל מי שלא עלינו איבד בנים ובנות, איבד ילדים לא עלינו. זה לכל אלה שהניסיון הכי קשה בעולם. ארבעה נחשבים כמתים. אחד אומר את הגמרא זה חסוך בנים. חסוך בנים זה אחד שלעולם לא נולדו לו, או שנולדו וקבר אותם. אני מאחל לכם שכמו שראיתם בקבורתם, ככה תראו אותם בתחייתם. והקדוש ברוך הוא יראה לכם את זה. בזכות השבת הקדושה, בזכות האמונה התמימה, ובזכות זה שאתם תמיד, תמיד, תמיד דבוקים ועושים תורה, מצוות ומעשים טובים. קהל קדוש, דימונה. עברו לי פה 50 דקות כמו שנייה. אבל גם החיים עוברים ככה. 50 שנה כמו דקה. נכון שבבית מי שיצפה בזה יצפה בפחות דקות, כי אנחנו נוריד פה הרבה דברים בעריכה שהיו. אבל היה לי שיעור תענוג איתכם. היה לי שיעור עונג איתכם. ואני מקווה שאחרי השיעור הזה, לא רק השיעור הזה יהיה עונג, גם השבת תהיה לנו לעונג. וזה עונג אמיתי. שבעזרת השם נזכה לשמור עליה, ושהיא תשמור אותנו. קצת הלכות לשבת. אם אני עכשיו עובר ברחוב בשבת ורואה פלקט של מודעה של הופעה ולא משנה של מי. לא שיעור תורה. הופעה של זמר, סטנדאפיסט, לא משנה מה. האם מותר לי לראות, להסתכל? אסור לי. במקרה עברתי וראיתי. אני מיד אמור אחרי שראיתי להעיף את המבט. כי אם אני שוב אסתכל ואתביית, אני עובר על השבת, זה חילול שבת מדאורייתא. אם אני מסתכל על מודעה של תוכן חילוני, למשל מי שמחזיק בבית עיתון, כל עיתון, מלבד עלונים לשבת, כל עיתון,
עובר על חילול שבת מדאורייתא. כי אם אני מתעסק בחול בשבת, או במה שקשור לחול בשבת, אז הפכתי את שבת לחול. שבת זה רק שבת, זה רק קודש. לכן בעלונים של שבת מותר לשים דברים של קודש, או שיש שיעור תורה ביום רביעי. זה מותר. אז אם אני עובר ורואה איזה פלקט, או איזה מודעה שלא קשורה לדבר קדוש ושמח, אסור להביט, בטח אסור להתבעט ולקרוא, זה חילול שבת מהתורה. עוד עניין בהלכה. איריס הצדיקה מארחת בשבת, קבע עם אנשים לבוא, בן פורת יוסף 20 איש. עירכה 20 צלחות, מזלגות, כן, וסכינים, וכפות, כפיות, ומתוך ה-20 הגיעו רק 16. נשארו ארבע צלחות פנויים בשבת, פנויות בשבת. האם מותר להזיז אותם או לא? רוני, הבנת את השאלה? ארבעה לא הגיעו, עכשיו סתם ארבעה. זה לא צלחת אחת, זה ארבע צלחות שנשארו סתם בשולחן. האם מותר לי לפנות אותם או אסור? אם פיניתי, חיללתי שבת. אסור לפנות משולחן שבת, אלא אם זה לא לצורך. זאת אומרת, זה מפריע לי לשים את האוכל, אין לי מקום, אני יכול לפנות. אבל סתם להוריד משבת, אסור. שבת רק מוסיפים, לא מורידים. בסדר? זה עוד עניין של הלכה לשבת. עכשיו אני רואה את הפרצופים פה, וואו, כן, יהיה, וואו, לא ידעתי. זה בדיוק מה שאמרתי. מי שרוצה לדעת איך שומרים שבת ואיך נהנים מהשבת וכמה כיף זה השבת, אז יעשה שלושה דברים. ילמד מוסר על שבת, ילמד הלכות שבת, וילמד הנהגות של שבת. הנהגות זה כל אחד איך הוא מתנהג בביתו, איזה הנהגה הוא נוהג, מה הוא מתיר, מה הוא לא מתיר לעצמו. יש דברים שיותר מחמירים, פחות מחמירים. יש דברים שאנחנו לא יודעים, מותר, אסור. כן. האם מותר עם הגבון לנגב? האם מותר לנגב עם נייר סופג? כל מיני דברים וכל מיני מטעמים שכדאי ללמוד אותם כדי שבאמת היום הזה נשמור עליו והוא ישמור עלינו. דימונה, היה לי עונג צרוף איתכם. עם כל החום פה, ועם כל יצר הרע שהיה, ועם כל ההפרעות והעריכות שיהיו כאן, וככה שקצת נפתחתי, ומה שנפתחתי יישאר פה, ונשאר כאן, והרשיתי לעצמי ככה, אני מאוד אוהב אתכם, ואני באמת באמת קשור פה לאנשים, שבאמת אי אפשר להסביר את זה, אני איריס בשבילי באמת אני אומר, אני מעבר למחבב ואוהב, אני מכבד אותך מאוד. אני כואב את הכאב שלך, למרות שאני לא אשקר, אני לא מבין אותך. אבל אני משתדל להקל בכאב שלך, וזה התרומה הקטנה שלי למה שאני משתדל לעשות. אני אוהב את הילדים שלך, אני אוהב את צור, אהבת נפש גדולה. וצחי, אני אוהב אותך, שיהיה לך בשורות טובות תמיד. כל מי שנמצא כאן, אני מאחל לכם ישועות ונחמות, ימים טובים. שניפגש בדימונה רק בשיעורי תורה, בשמחות, באירועים משמחים. ואחרון אחרון חביב, רוני, שתמיד שם בשבילי, זמין לי, אוהב אותי, קורא לי, תומך בי, בארגון שלי. באמת, הארגון הזה מוציא 10,000 כל חודש. ובזכות אנשים שקוראים לי לשיעור תורה, אז אני יכול לחסות גם את ההוצאות של אותו ערב, וגם את ההוצאות של כל החודש שלא קשורים, בזכות אנשים שמחזיקים בתורה הזו שלנו, באמת, באמת מהלב שלי. רוני, אני מודה לך שאתה קיים. השם ייתן לך כלבבך הטוב. כל הצעתך יהיה מלא. שבעזרת השם, העיניים שלך יזכו לראות רק בטוב ובנעימים. וכמו הלב שלך ייתן לך הקדוש ברוך הוא. ותזכה לראות נחת, שפע, שפע רוחני וגשמי גם יחד. ושנזכה יום אחד, בעזרת השם, במהרה בימינו, לעשות שבת ביחד. ובשבת הזו אני כמעט בטוח שלא רק רוני יהיה וצחי יהיה וצור יהיה, איריס תהיה, ונעשה שבת עם הרבה שמחה, וננגב את הדמעות שלנו מתוך אושר ושמחה, שיהיו דמעותינו רק מתוך נחת ואושר מהיום והלאה עד סוף הדורות, אמן ואמן. ברוכים תהיו דימונה. רוני, תודה חיים שלי. ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל,
ולפיכך הרבה להם תורה, מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.